המכונית נוסעת לאן שהוא מהר בראי האתמול גובע על הלילה זה היית מבטר ואתה לבד מתגלגל בדרכך אתה לא חשבתי מקודם שהשיר הולך להסתיים ב... ולא לבד, אחרים לבד איתך, כדי... אה, הבנת, אתה רוצה לסכם מה שהיה? לא, מה אתה שר פה? ואתה לבד... מרגישים. ואתה לבד... תגל לדרך... כל מה שקורה לפני, הוא כאילו לא מספיק נבנה בשביל זה. יש לי רעיון שם מתוך הפזמון, אתה לא לבד אני לא הולך ללכת ל-AM ואז ל-D אתה לא לבד אחרים לבד התחתו אחרים לבד התחתו בדי דה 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 בדה דה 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 עדיין יש את האפשרות של למזג את שתי הרעיון אז זהו, בוא נעשה את זה ככה בוא נבדוק, בסדר פעם השנייה, בפעם השנייה דווקא תראה תעשה תראה ראשון, כמו נה נה טוי, ראשון תקופת האדם הקדמון, אז ככה היינו מקליטים. תנקו את עצמכם, תתעסקו בשיר, אני אמצא, אני אסתדר. לא, זה לא הולך ככה, אתה... לא יודע, אני לא יודע, הוא היה מגניב הגרובו. וישר טוב. מי ששר צריך להחליט, מה נוח? בואו כל אחד, בואו נלמד את השירים, אני אמצא את הגרוב, תאמינו לי, יהיה בסדר, אני אמצא. לא, אבל זה חלק מהזמן. אבל אתם יותר מדי מתעסקים בגרוב, אני לא מבין את השיר עוד. אבל זה לא רק הטופים. זה את הטופים. One, two, three.
לנצח. היא תשבור. לנצח. ואני עוד. יש ניסיון. היא תשמע לי. מה צריכה? דברים כאלה כבר. ראיתי את זה כל הזמן. אתה מקשיב לי. שום אותך. תמר, אייזנמן. אפילו המטרונום עושה לך. הופה, והתעמלות בוקר. אז מוכנים? ידיים לצדדים. אחת, שתיים, אחת, שתיים. אנא סוחף אותנו ניסה, אין לדעת לאן או את אותו של המסע. וכשנגיע אומר בוודאי, זו הנסיעה של חיי. I and I rust fall out. אפאפאיך, כחול עינייך, אור פנייך, שיזופך. הדיבור שלך צפוף לי, לחוץ לי לא נשמע. יש גיטריסטית חדשה, פאטמה, שהצטרפה אלינו. היא רוקיסטית מעזה. זאת הגיטריסטית פאטמה טיני. זה היה התחלה טובה. אה, זה אחרת. אתה תעשה את זה באוברדה. לא, ועכשיו, שנייה. אבל אם אתה לא תרצה את זה פתאום? איפה, נביא לך את זה, איפה זה? אני חושב שאני לא צריכים לשמוע את זה יותר. אני לא יודע מה להגיד לך. השאלה, אני לא יודע, בינתיים אני כל הזמן אקטלג את זה כבונוס, כי אני לא... מה? טוב, נראה. לא, כי הוא נטע זר, הוא נטע זר באלבום, זה ברור. מה? אז שיהיה שיר בונוס, זה מעולה. כבונוס נראה לי מקסים. אפשר להניח לזה כמה דקות בסוף דבר. לא, אז אם... אני חושב שזה... כן, אני פחות... לא. משהו כבר יותר טוב עם זה, אבל אפשר... אוקיי. חברת סכיזופרנית זה כאילו עליך, אני מבין. לא. כן? כן. אני לדעתי, לא, אני חושב שלא צריך לעשות זה, בטח שצריך. כמובן שלא, לא כדאי לגעת את זה. מצד שני עדיף שכן, אני חושב ש... כן, אבל מצד שני נעשה את זה. לא לעניין שכן נעשה את זה, ברור שעדיף. לא, את לא, ממש לא. חבל, כן נעשה את זה, אני חושב שכן. לא, בשום פנים באופן כן.
screw around. Yeah, we'll do it live, on tape. That's for good, Lisa. Well, she's gone. But I don't worry, cause I'm sitting on top of the world. Shut up, sick guy. Yeah, I think we, גמרנו שבועיים חזרות אינטנסיביים. שאול היה הכוכב האמיתי. אנשים יבינו את זה רק בעוד 10 שנים, אבל הם יבינו את זה. ואני חושב שגם יתחרטו, כלומר, פתאום יבינו שהם היו צריכים להעניק לו הרבה יותר כבוד. ומגיע לו. איך אתה מסכם את מה שעבר עלינו? עוד לא נגמר, עוד לא נגמר. אחרי הקלטות נדבר. צודק, זה כאילו הכנה לה. הרי זה רק כאילו להבין את כל מה שלא צריך לעשות שם. בראבו! אני עוד עובד על זה, אני פשוט לא... זה לא... לא נשמע כמו עברית. אני לוקח. לך הבאות שלך תמיד תהיה הכי חביב בתיאטרון או סרט אבגין גם רגשות לאן שלא נלך אני לא אעשה לך שום בושות אנחנו נמצאים עכשיו בעצם באופן שלי, שהוא בעצם אופן סקיצות, לא ממש אופן הקלטות. היום אנחנו עושים ניקיון בית, ספירת מלאי, מה טוב, מה לא טוב, מה צריך לעשות שוב, מה לא צריך לעשות בכלל. באופן כללי הגענו למסקנה שאני מיותר בדיסק הזה. בכל זאת, גבר שאני מנסה לפתור את בעיית הבית שיש שם עומס גיטרות, רוצים שזה יהיה קצת יותר... כי מילות כפיר בנאי סקסי. זה הכל. רגע, אז כן, אתה שומע? כפיר בנאי. באלימות, באלימות. מי לא חלה אוכלת בוקר? אתה יודע, לפי הידית... סינגר סונגרייטר, אני, יש לי כמה שירים. לא, לא, לא. באמת? לא? לא. תראי, אתה יכול לשיר לנו משהו? רק תראי... אני יודע לשיר גם באנגלית. וקצת בספרדית. אז תן איזה משהו, בבקשה. מה, איזה שפה אתם רוצים? משהו באנגלית, נניח. A boy is born in hard time Mississippi surrounded by four worlds that ain't so pretty you got the job thanks סטנדי, אמרתי לנסות לנצח, מה, אבל כאילו להציל. כאילו מה, גם המון? סאונד שלהם? משהו אחר. אני לא כל כך שומע מה שאתה שומע, אבל השיר הזה נראה לי. סנדי, I don't know, man. אתה רוצה... טוב, בוא, תפתח את זה. אוקיי. זה לא פתוח? לא. לא יודע, אני לא יודע מה אני עושה. לשחק לידי המלכודת הקשה שיש בשיר הזה. לא, זה נורא יפה. האמת היא שהאפתיה שלך היא
יוצרת המון סימפתיה. טוב, טוב, טוב. אם זה נורא יפה, אז... האמת היא לא, רוב הסיכויים שאתה צודק. למען הכנות, אבל יש לנו את זה? אני חושב אולי להקליט רודס כזה עם דיליי קצר או משהו כזה חלומי. אתה רוצה לנסות? יאללה. יאללה. מה יש להפסיד? כן, אין מה להפסיד. בטח. אוקיי. למרות שאולי הייתי מריץ... לא, בוא נשאיר שלנו טייק סטרייט ואחר כך... בוא נגמור את זה ואז נרוץ, אתה יודע, משהו יותר יצירתי. בדיוק. אל המקומות, תחשוב על השירה. אם בחיים לא נאהב כאן, שם זה מקום למלא. אם בחיים לא נאהב, אז בחיים לא, לא, לא נכאב. אם בחיים לא ניגע, אז בחיים לא, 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 לא נדע. הקרוטאות שבראשי לקח חופשה הותיר אותי עם קפקפים אוכל ביצה קשה פנסים קבעו בכל העיר חושך שכזה קודם כל מקסים יש לי רעיונות גם לשינויים אבל לא, קודם כל רוצה שיהיה לנו את זה נהנה בוא נעשה זה עוד פעם יותר דרמטי, יותר קיץ' שנות ה-30 פשוט להיכנס עכשיו, אם אתם פה כבר, אז את השני, בוא נעשה עושה כמו האורגן. בוא נראה אם זה עובד. דרך כלל חסר מי ארוך שם. כן, בוא נעשה את זה. Guys, yeah. Bye guys. Bye. Bye. Thank you. Hey.